שלום לכם. בתוך תערוכת גיבורים ניסינו למצוא את המקום המיוחד של המין הנשי, המגדר הנשי, כמו שאנחנו קוראים לזה היום. מה זה אומר להיות גיבורה? לא רק גיבור פורץ דרך, אלא גם גיבורה פורץ דרך. כשאנחנו מדברים על גיבור, אנחנו לא מדברים דווקא על מישהו אמיץ וחזק, אלא אנחנו מדברים על מי שיודע איך להתגבר על מכשולים שהעולם שמו לו. והרבה פעמים, בשנים עברו, אם היית אישה, היו לך כמה יותר מכשולים להתגבר עליהם. לא תמיד אנשים היו מוכנים להכיר בהצלחה הנשית. בואו ניקח למשל את ליסה מייטנר, אחת מהגיבורות שלנו. הנה, כאן. ליסה מייטנר הייתה חוקרת חשובה מאוד שגילתה תגליות עצומות, אבל יחד עם השותף שלה, הוא קיבל את כל הקרדיט. היא לא היחידה שזה קרה לה. אם תרצו, תוכלו לגלוש כאן ממש למטה, בתיאור של הסרטון הזה, יש סרטון על רוזלין פרנקלין, שגם לה זה קרה אותו דבר בחקר ה-DNA. יכולים להיות צמד של חוקר וחוקרת, אבל רק החוקר יקבל את פרס נובל. וזה כואב. אנחנו יכולים לראות במציאות הישראלית גם את עדה יונת, הגיבורה שלנו. עדה יונת שבעצם התייתמה בגיל 11, ובכל זאת ידעה להתגבר על כל הקשיים, וידעה להיות זוכת פרס נובל בכימיה, על ידי העובדה שהיא פיצחה את הריבוזום. איזה כיף. יש לנו הרבה אתגרים בחיים. אנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו במקום שבו אנחנו צריכים להתגבר על משהו, על קושי שמישהו שם מולנו. איך אתם מתגברים על קושי? אולי תשאלו את ההורים שלכם או את סבא וסבתא איך הם התגברו על הקשיים שהיה להם בחיים. כולנו גיבורים. כולנו יכולים להתגבר על קשיים שמונחים בפנינו, אם רק נבין שברוב המקרים זה תלוי בנו.